כושי יו יו, אני כושי יו יו, מאשר את הוויד, משחק את הפרו. אני כושי יו יו, אני כושי יו שיט, משחק את הפרו, מאשר את הוויד. אני המלך, הבוס של העולם התחתון, מחליט הדרך, מכתיב פה לכולם את הטון. ווואלה אין איך, להפיל לי את השלטון, תקרא את הברך או שנשסף לך את הגרון. ואם רצית, לצאת מולי למערכה, אתה טעית. טעות אשר תביא את סופך. כנופיה של גנגסטרים, תקבע את מותך, בהלוויה נבוא ביחד לנחם את אחותך. אם לא הבנת עד עכשיו תקשיב לי טוב מן, אני בכנופיה עם כושים ועם דוב מן. אם תתעסק איתנו זה יהיה הסוף מן, ובשיבה שלך אגנוב לך את הווקמן. כל החבר'ה ואני במועדון שלי, זה הוויסקי הראשון וזה כבר ג'וינט שלי. כל הכוסיות קוראות לי האדון שלי, ורבות מתשלם את החשבון שלי. אצלנו בשכונה, אם אתה לבן מה? אצלנו בשכונה, מורידים אותך עם שטקה. אצלנו בשכונה,